לקחנו על עצמנו משימה לא פשוטה, למצוא 5 קינוחים תל אביבים קרים שמצדיקים יציאה אל החום הכבד שקורה בחוץ. קפה הנוי מציע קערת עשאי שלא מכילה עשאי. מוזר? ובכן, כשזה נוגע לטעם, היגיון הוא מרכיב שפחות משפיע על החלטות מתוקות. קערת העשאי ללא עשאי המכונה גרינדרים בקפה הנוי היא מעדן צונן ומתאימה למי שמחפש משהו לא מתוק מדי ומרענן במיוחד. מדובר במנה מסביעה ואסתטית מאוד, כך שאפשר לבוא רעבים, אבל לא לשכוח לשלוף את האינסטוש. סובינג נפתח ממש לאחרונה. כאן תמצאו את הגרסה המקומית לכינוח הקרח הדרום קוריאני המפורסם הפטבינגסו, או בקיצור נניח הבינגסו. למרות שיש כאלה שילכו באוטומט על הטריפל שוקולד, כאן מומלץ ללכת על בינג תה ירוק, אופציה הרבה יותר אותנטית ומיוחדת. המרירות של המצ'ה והמתיקות של החלב המרוכז עושים את העבודה. ושימו לב, מדובר בכמות שבקלות אפשר לחלוק. מי שמחפש את המרעננת הקלאסית, שהיא כמובן הגלידה, ימצא אושר קריר בגלידריית בוזה שמרימה את רף היצירתיות עם טעמים ייחודיים. למי ששונא להתלבט עם כפיות הטעימה, לכו ישר על הקשיופיה, גלידת קשיו וקוקוס קלויים עם טופי מלוח. שימו לב גם לוונילה ספירולינה, שאם מאמינים חזק חזק מדובר בגלידה בריאה יותר. בין הקינוחים התאילנדים במסעדת נאם מסתתרת פנינה שמוגשת בתאילנד במשך כל ימות השנה, בדיוק באותו האופן, הסטיקי רייס מנגו. אצלנו אפשר למצוא את המנה הזו רק בעונה המתאימה, כלומר, ממש ממש עכשיו בשיא הקיץ. חובבי הפרי הלוהט חייבים לתפוס את התענוג המתוק הזה לפני שיחלוף, וכל מה שישאר ממנו הוא טעם מר של פספוס. המסעדה ההודית טבעונית דוסה בר פתחה לאחרונה בצמוד אליה את הלאסי בר שמתמחה במשקאות יוגורט, במקרה זה יוגורט קשיו טבעוני. בנוסף למשקאות כדאי לכם לבוא במיוחד בשביל הגרסה ההודית המפנקת שלהם לפלודה, כינוח דרום אסיאתי קר ומרענן. ומי שמזלזל בסגולות העונג של כינוחים טבעוניים הולך לשנות את דעתו כאן.